מאה ותשע עשרה. שלום, אני בית. ירמיהו בבור. וישמעו את הדברים אשר ירמיהו מדבר אל כל העם. ויקחו את ירמיהו. ויורידו אותו אל הבור. ובבור אין מים, כי אם תית. וישמע עבד מלך הקושי, כי נתנו את ירמיהו אל הבור. וידבר אל המלך לאמור, ימות ירמיהו הנביא בבור. ויצב המלך לאמור, קח בידך מזה 30 אנשים, והעל את ירמיהו מן הבור. ויקח עבד מלך את האנשים בידו, ויעלו את ירמיהו מן הבור. קרב וניגש. קרב וניגש. הנער היה רחוק, ועתה הוא קרוב. מה עשה הנער? קרב אל הנערה. קרוב, שם התואר, וקרב, הפועל, משורש אחד. קוף, רש, בית. זה שורש. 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 קרוב, שם התואר, וקרב, הפועל, משורש אחד. זה השורש. זה השורש. הנער היה רחוק, ועתה הוא קרוב. הנער קרב אל הנערה. הנער קרב אל הנערה, או ניגש אל הנערה. קרב או ניגש. קרב, ניגש. הנערה קרבה. הנערה ניגשה. קרבה או ניגשה. האנשים קרבו או ניגשו. קרבו או ניגשו. קרבתי אל הנערה או ניגשתי אל הנערה. קרבתי או ניגשתי. האיש קרב אל הפרש, או האיש ניגש אל הפרש. האישה קרבה אלינו, או האישה ניגשה אלינו. האיש קרב אל השומר, או האיש ניגש אל השומר. ויעמדו שניהם יחדיו לילה. קטל קרב, ניגש. ויקטול, ויקרב. ויגש. יקטול, יקרב, ייגש.
Vayelech ish milchama ba'erev. Vayered baderech. Vayigash ad petach ha'ir. Vatikrav hayalda el habe'er. O vatigash hayalda el habe'er. Vayikrav hayeled el habe'er. Vaya'al aleha. Vaya'amud sham. Vayered me'aleha arza. Vatere ha'isha ohel. Vatelech. Vatikrav el ha'ohel. Vatere haya ra'a. Ma ha'haya hazot? Ze arye. Arye. O. Ari. Arye. O. Ari. Ha'arye holech basade. O. Ha'ari holech basade. Ha'arye holech bamaim. O. Ha'ari הולך במים. פני אריה. או פני ארי. האריה אוכל את צידו. צייד צידו. האריה אוכל את צידו. והאיש הולך בעיר. ויעמוד. כי ראה אריה, ולא ירא מפני האריה. ויגש אליו, ויעמוד לפניו. ויהי איש על גג בית גדול. ויגש אל שולחן, אשר עליו פרי ויין ומאכל רב. וילך אל עור אריה, אשר על הגג. ויעמוד עליו. וישוב אל השולחן. ולא לקח מן האוכל. ויגש אל מיטה, ולא ישב עליה. ויגש אל אש, ויגש עוד, ויעמוד לפני האש מקרוב. ויר האיש ארי. ויקרב אליו. ויעמוד עמו. כי לא ירא האיש מפני הארי. כי ידע האיש כי לא יאכל אותו. וילך מאת הארי, ויקרב אל הבית, ויר והנה דמים על האדמה, ויאמר האיש בליבו, את מי אכל הארי? ותבוא אישה אל העיר, אשר היא יושבת בה, ותעמוד
Vatisa aineha, vateresus. Vatikrav, el hasus. Vatelech. Vatavo el beitah. Vateshev. Batikach me'ati ayin. Vatesht. Vatakom. Vatavo habaita. Vata'al bama'alot. Vatetse, vatigash el ishah. Vaya'amdu shnehem yahdav. Nahalat benot Zelophad. Vayhi hagoral lemate Menashe, ki hu bechor Yosef. Lemachir bechor Menashe avi hagilad, ki hu haya ish milchama, vayhi lo hagilad vehabashan. Vayhi livne Menashe lemishpachotam, livne avi Ezer, ולבני חלק, ולבני עשריאל, ולבני שכם, ולבני חפר, ולבני שמידה. אלה בני מנשה בן יוסף, הזכרים למשפחותם. ולצלופחד בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, לא היו לו בנים, כי אם בנות. ואלה שמות בנותיו. מחלה ונועה, חוגלה, מלכה ותרצה. ותקרבנה לפני אלעזר הכהן ולפני יהושע בן נון. למור, יהוה ציווה את משה לתת לנו נחלה בתוך אחינו. לתת, מהפועל נתן. יהוה ציווה את משה לתת לנו נחלה בתוך אחינו. ויתן להם אל פי יהוה נחלה בתוך אחי אביהן. שם בן ישעיהו הנביא. ואקרב אל הנביאה. הנביאה, זאת אשת ישעיהו הנביא. ואקרב אל הנביאה. זה כמו ואשכב עמה. ואלך אליה. ואדע אותה. ואקרב אליה. ואקרב אל הנביאה, ותהר. ותלד בן. ויאמר יהוה אלי, קרא שמו מהר שלל חשבז. לכו ונקרבה אל הבית ההוא. קרבנו אל הבית, והנה שומר עומד לפניו. לכו ונבוא הביתה. נעבור על השומר.
עברנו על השומר ונבוא הביתה. מה יש פה? אין כלים טובים. לכו ונצאה מן הבית. ויקרא אלוהים אל משה. ויאמר משה, משה. ויאמר, הנני. ויאמר, אל תקרב, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. ויאמר, אנוכי אלוהי אביך, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. ועתה, הנה צעקת בני ישראל, באה אליי, ועתה לך, ואשלחך אל פרעה. ויאמר משה אל האלוהים, מי אנוכי כי אלך אל פרעה? ויאמר, כי אהיה עמך. קטל, נשא, ויקטול, ויישא. ציווי, שא. נשק, ויישק. שק, או שקה, שקה. נשל, וישל. של, ניגש, ויגש. ציווי, גש. גש, או גשה, גשה. ויאמר יצחק אל יעקב, גשנה, האתה זה בני עשיו, אם לא? ויגש יעקב אל יצחק אביו, ויאמר, הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו. ויאמר, אתה זה בני עשיו? ויאמר, אני. ויאמר אליו יצחק אביו, גשנה ושקה לי בני. ויגש וישק לו. ויאמר יוסף אל אחיו, גשו נא אלי. ויגשו. ויאמר, אני יוסף אחיכם. יש שם תואר קרוב, וגם פועל קרב, מהשורש קוף רש בית. יש שם תואר רחוק. היש פועל רחק, מהשורש רש חת קוף? יש. רחק פועל. רחק. היה קרוב ועתה הוא רחוק. מעשה? רחק. רחק ממנו. רחק. אלוהים, אל תרחק ממני. אלוהים, אל תרחק ממני. אל תרחק ממני. מדבר שקר תרחק.
V'tzadik, al taharog. Midvar sheker, tirhak. V'tzadik, al taharog. Shalom!